דפני שומר עליו, הנה נייט רובינסון מחפש את הזריקה הראשונה. או, מהיפים זה, נכון? כן, קודם כל הייתה תנועת אל אלן, שוב הולך לפנימה, הנה רובינסון לוקח את הזריקה, אתה עושה את הנקודות, זה הקלאסיקה של רובינסון, עם לחץ של שעון והרבה סבלנות בהתקפה של ירושלים, אבל איזה יכולת יש לו. וואו, רובינסון כאן הערב, רובינסון עד ליד השני. הנה רובינסון עכשיו עם הכדור, לוקח את הזריקה. להגיד לך שזו הייתה זריקה טובה? לא. את הכדור, או כמעט מאבד, הפך להיות שחקן לגיטימי לחלוטין ברוטציה. וואו, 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 רובינסון בוער. שלשה של NBA, והוא רגיל לטווח הזה. אוקיי. הנה זה בא. מי יעצור את האיש הזה? איזה דפני, אבל הכדור נשאר אצל סימונס. הוא זורק. בטח שהוא זורק, הוא חייב לזרוק. לא ברירה. וואו, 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 וואו. עכשיו איזה נאור. בלט עכשיו עם הכדור. הנה רובינסון. אין מה להגיד. אין מה להגיד. כששאלו פעם את אנטוני פארקר מה המילה הראשונה שהוא למד בעברית, אז הוא אמר לחץ. וזה גם פה, ותסתכל את רובינסון. אור בהפועל ירושלים, הנה נייט רובינסון הולך פנימה, הולך הולך הולך. איזה ג'אמפ, אי אפשר לעצור אותו. אי אפשר לעצור אותו. 73-67, האם אנחנו לקראת הפתעה אדירה, הנה רובינסון. יו, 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 יו. עכשיו אתה מבין את הבן אדם? דיבר שרון אברהמי, ואמר לשחקנים, ליאור אליהו חוזר. לא לאפשר לו לעשות עבירות לפני שהוא מגיע למצב זריקה. נייט רובינסון אומר בפסק הזמן. רק השאלה איך. השאלה איך והשאלה מאיזה טווח. הנה הוא לוקח את הזריקה. אין מילה. כדור של רובינסון. תהיה עוד חסימה. צריך לעשות עבירה. פאול, מה זה? יש סל. אני לא מאמין. שוויון 86. עוד שלום. תל אביבי. ברור לך שמי שמור... נו, אני שואל אותך. מה אתם משאירים אותו ככה?